אני שומעת אותם מתקרבים, פשוט עוברים בית בית ויורים בכולם. ואנחנו מחכים, מחכים לתור שלנו. קוראים לי ספיר כהן. אני גר ברמת גן, בישראל. נחטפתי לעזה ב-7 באוקטובר והוחזקתי שם 55 ימים. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל עם אוקטובר 7. a day that's been etched in our collective memory it was Simchat torah and you went to visit a southern village in israel called near oz please describe to us what happened to you there why you were there in the first place and how the events evolved Sasha, <laughs> תכננו לנסוע לקיבוץ ניר עוז, לפגוש את המשפחה שלו, לחגוג את חג שמחת תורה. באותו שבוע סשה לא רוצה לנסוע לשם, למרות שכל הזמן הוא אומר לי, ספיר, אם אני אומר להורים שלי שאני מגיע, אני אף פעם לא מבטל, כי אחרת זה פוגע בהם. באותו סוף שבוע, משום מה הוא לא רצה, הוא אמר לי, ספיר, אני לא רוצה לנסוע, אני לא יודע למה. ושכנעתי אותו. לקח לי זמן לשכנע אותו, אבל בסוף לצערי הצלחתי. הגענו לקיבוץ, היה סוף שבוע רגיל. ויום שבת, פתאום ב-6 בבוקר התעוררתי, שמעתי אזעקות. זה דבר שאני לא כל כך מכירה, כי בצפון אה, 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 אין לנו כל כך אזעקות אה, שם. לא הבנתי מה קורה. ופשוט קמתי בבהלה, ופתאום אני שומעת בומים, בומים, מלא מלא רקטות, זה היה כמו מבול של רקטות. והיינו בחדר אירוח שם, חדר שאין בו ממ"ד. לא הצלחנו למצוא רגע של שקט כדי לרוץ לבית של ההורים שלו, להיכנס למקלט, וחיכינו ככה במשך שעה, אני חושבת, שעה של רקטות בלי הפסקה. אחרי שעה קיבלנו הודעה מאימא שלו, שיש מחבלים בקיבוץ בארי, שזה עשר דקות נסיעה מניר עוז. ראיתי את ההודעה, לא האמנתי, לא כאילו, אני, מה, מה זה חדירת מחבלים? הוא נכנס לא, לאינטרנט, וראינו כתבה שהכותרת שלה זה שוחטים אותנו פה והצבא לא מגיע. כשראיתי את זה, לא... לא ידעתי מה לחשוב באותו רגע, אמרתי, אני חושבת שעד שהם יגיעו אלינו, המחבלים, הצבא כבר יהיה פה, הכל יהיה בסדר. אחרי איזה שתי דקות, מקבלים עוד הודעה. סשה לא רוצה להראות לי מה כתוב שם. אז אני כבר מבינה מה קורה, אבל אני עדיין שואלת אותו, אני לא רוצה להאמין. אני שואלת סשה, מה, מה קורה? מה, כתב... מה כתבו לך בהודעה? והוא אומר לי, לא משנה מה, פשוט תהיי בשקט. באותו רגע אני פשוט מחליטה שאני לא רוצה לראות כלום. אני לוקחת סמיכה, אני מתעטפת, כאילו מתחבאת בתוך הסמיכה, מגלגלת את עצמי, ואנחנו מתחבאים מתחת למיטה. כי אין, אין שום מקום אחר להתחבא בבית הזה. ואז אני שומעת, אני שומעת עלאו אכבר מבחוץ, עלאו אכבר, אני שומעת מלא מחבלים, אולי מאות מחבלים נכנסים לקיבוץ, אני שומעת דברים מתפוצצים ויריות בכל מקום, אנשים צורחים, אנשים שרוצחים אותם, אני שומעת אותם מתקרבים, פשוט עוברים בית בית ויורים בכולם, ואנחנו מחכים, מחכים לתור שלנו. והם הולכים ומתקרבים אלינו. בסוף מגיעים לדלת, יורים בה, נכנסים לבפנים. אני שומעת רעש מאוד חזק, כאילו הם לוקחים את כל מה שנמצא בתוך הבית ושוברים הכל. ואז אני שומעת את סשה צועק, ואותי מגלגלים מהשמיכה עשרה מחבלים, נרואה מול העיניים. אני אפילו לרגע חושבת, אולי... אולי זה הצבה שלנו מרוב ההלם, אני לא מבינה מה קורה, אבל uh, מהר מאוד הם לוקחים אותי, פשוט תופסים אותי עם הפיג'מה, והם אותי החוצה. כשאני יוצאת החוצה, אני רואה את סשה כבר שם. אני רואה אותו עם הברכיים על הרצפה, עם ידיים מאחורי הראש, כל הפנים שלו מדממות, כי הם הרביצו לו. ואותי הם שמו על אופנוע, ו... So, they kidnap you and then they take you into Gaza. I have two questions. Question one is how do you deal with the fear and the eruption of emotions that you should you surely experience? And secondly, tell us about the journey to Gaza, how you were treated, how you were welcomed, and what they did to you thereafter. אז בהתחלה שהייתי על האופנוע, אני זוכרת שהסתכלתי על הכל מסביב כי לא האמנתי, לא האמנתי שאני בחיים. כי לא האמנתי שדבר כזה יכול לקרות במציאות. ויכול להיות אפילו שהיו גופות לידי או שאנשים אחרים נחטפו לידי, אבל לא ראיתי את זה מרוב ההלם. פשוט לא ראיתי כלום. אני זוכרת שבדרך, כשקצת הצלחתי יותר להבין מה קורה, ראיתי טנק שרוף וראיתי המון עזתים, אפילו אזרחים בלי מדים שהגיעו אלינו לארץ, פשוט הגיעו ועשו חגיגה. כולם באו לצלם אותי, ובהתחלה עברו לי בראש כל מיני דברים רעים על מה הולך להיות לי עכשיו בשבי. אבל אחר כך החלטתי להפסיק, כאילו, למחוק את כל המחשבות האלה, ופשוט אמרתי, תודה לאל שאני בחיים. אמרתי, לא משנה מה יהיה, אני בוחרת לחיות. ובעצם התחיל המסע לעזה. אז כל פעם שראיתי מישהו מגיע עם מצלמה, הרמתי את הראש, וניסיתי אפילו... קצת לחייך, כדי שאם יצלמו אותי, שאימא שלי תראה שאני בסדר. ובעצם אחר כך נכנסתי לתוך עזה. בעזה חיכו לי אלפי אזרחים. כל הרחוב היה מפוצץ באזרחים. כולם, כולם עודדו את אנשי החמאס, וכולם באו לגעת בי ולהרביץ לי, והם הרביצו לי חזק. זאת אומרת, הייתי צריכה להגן על עצמי, ו... ‫-How many were they? אמרתי, כמה הם היו? אלפי אנשים ברחובות. כל הרחובות היו מפוצצים. זאת אומרת, לא היה מקום אפילו לזוז עם האופנוע בפנים. החוטפים שלי היו צריכים להזיז את כל האזרחים. הם רצו גם לקחת אותי בחיים, כי אני שווה יותר בחיים, אז הם ניסו להגן עליי כדי שלא יהרגו אותי שם ברחוב. אז זאת קבלת פנים בעזה. ובסוף הצלחתי להגיע בחיים, למרות שכל הגוף היה מלא סימנים כחולים. It's deeply inspiring because Moses tells us, choose life, and you heed the call. You chose life, and that was your perspective. So now tell us how, with that perspective, you survived captivity for 55 days. Maybe you can also share with us some of the experiences you experienced and. What were those moments in which you had to remind yourself that you have to choose life, no matter what? אני זוכרת בהתחלה שהגעתי לשבי, כל הזמן חשבתי... עברו לי הרבה מחשבות בראש למה שכנעתי את סעשה שלגיע לקיבוץ, כאילו, למה עשיתי את זה? או למה לא התחבנו במקום אחר? אולי אם היינו מתחבם במקום אחר, אז לא היו חוטפים אותנו. וכל הזמן אם, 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 והראש שלי פשוט התפוצץ מכל המחשבות האלה, מכל השאלות האלה. ואז אמרתי לעצמי שאני, כאילו, אני בן אדם מאמין, תמיד האמנתי שיש אלוהים. ואמרתי לעצמי שאם אני נמצאת במקום הזה, אז זה לא סתם. כנראה שאני צריכה להיות שם. והשאלה היחידה שאני צריכה לשאול את עצמי זה למה. אני זוכרת שראיתי את החטופים האחרים, ראיתי בחורה בת 16 שהייתה איתי, שהייתה כל כך מפוחדת, ופגשתי אותה ביום הראשון, ראיתי שהיא כולה בוכה ורועדת, וראיתי חטוף, חטוף אחר שפשוט שוכב על המזרון ועוצם את העיניים ולא מוכן לפתוח אותם. הוא, הוא לא רוצה לראות מה, מה קורה, הוא לא רוצה להיות חלק מהמציאות הזאת. וברגע שהסתכלתי עליהם, אמרתי לעצמי ש... שאני לא, לא צריכה יותר מזה בשביל להבין שאני צריכה להיות שם. הרגשתי שיש לי, כאילו הרגשתי שאולי יש לי קצת יותר כוח ואני יכולה להשתמש בו כדי לעזור להם. ואני זוכרת שפשוט ברגע ש... עשיתי את ההחלטה הזאת לשים את הבעיות שלי בצד ולהתרכז בהם, אז הרגשתי ממש כאילו מלאה בכוחות. הרגשתי שאני יכולה לעשות הכל, שאני יודעת מה להגיד למחבלים, מה, איך להרגיע את החטופים, מאיפה להביא את האוכל. ועברנו שם ימים קשים, שברגעים האלה כל הזמן הייתי צריכה להזכיר לעצמי למה אני נמצאת שם. ימים שבהם פתאום לא היה אוכל, אף אחד לא רצה לתת. אספנו שאריות של אוכל מהרצפה, שאריות שנשארו מכמה ימים לפני כן. היו ימים שראיתי את החטופים סובלים מסיוטים בלילה וצועקים תוך כדי שינה, או חושבים על בני המשפחה שלהם, שהם לא יודעים מי חי ומי מת. והמחשבות האלה הורגות אותם שם כל יום יותר ויותר. וכל הזמן... ניסיתי להקים את עצמי ולהזכיר לעצמי שאני בן אדם מאמין ושאני לא סתם נמצאת שם ושיש לי הזדמנות לעשות את הדבר הכי משמעותי אולי שאני אוכל לעשות בחיים. So, you know, it is just astounding how did you manage to deal with the opposite with those people who who really stand for everything that you stand against and vice versa so how were your interactions with the terrorist if, if you don't mind me asking and how did you remain so strong נכון, הטרוריסטים בעצם לא אכפת להם למות, הם חושבים שהם יזכו בגן עדן, זה דבר שכל יום שמעתי שם. כשהם יגיעו לגן עדן, הם יהפכו שם לאנשים צעירים יותר, הם יקבלו מה שהם רוצים. וכל הזמן ששמענו את ההפגזות, וההפגזות היו מאוד קרובות אלינו, הם, הם פשוט שמחו וצחקו, ואנחנו נבהלנו, כי אנחנו לא רצינו לאבד את החיים. להם לא היה אכפת. הבנתי שאני צריכה לדבר איתם בשפה שלהם, ומה שמצאתי, מכנה משותף, זה שהם, אני לא יודעת איך לקרוא לזה בדיוק, אבל הם אנשים מאמינים, לא יודעת במה הם מאמינים בדיוק, אבל יש להם חמש תפילות שהם אומרים כל יום. ואני גם בן אדם מאמין, אנחנו, כנראה לכל אחד יש אלוהים אחרים, אבל דיברתי איתם בשפה הזאת וסיפרתי להם שאני יהודייה. הם שאלו אותי יום אחד אם אני יהודייה, אמרתי, לא, אני יהוד יהוד, <laughs> יהודייה יהודייה. ואיכשהו זה... אני חושבת שזה עזר לי, כל הדיבור על האמונה. דיברתי איתם גם על הקוראן שלהם וגם על היהדות שלנו. ניסיתי לא לעצבן, כמובן, במילים שאני אומרת, מאוד נזהרתי. גם אתה צריך לדעת עם מי אפשר לדבר ועם מי לא. יש כאלה שתדבר איתם ותקבל כדור בראש, ויש כאלה שזה יכול לעבור בשלום. ואולי תקבל עוד פיתה בגלל השיחה הזאת. אז כל הזמן הייתי צריכה להיות בפוקוס ו... ולבחור עם מי לדבר, ולפעמים עשיתי טעויות, ופניתי לאנשים הלא נכונים. עד, ש... עד שלמדתי במהלך הדרך, דיברנו הרבה על דת, בעיקר על דת, ואם הם התחברו למה שאני אומרת, אז קיבלנו יותר אוכל. It, it's amazing that you even spoke to them, that you were able to find some, uh, you know, subjects of conversation. Um... בסוף אמרתי לעצמי, זה מאוד קשה להגיד את זה, אבל כאילו, גם הם אנשים שאלוהים ברא. וניסיתי לדבר איתם, מ, כאילו, מבן אדם שאלוהים ברא לבן אדם אחר שאלוהים ברא. ואמרתי, מה, מה שיהיה, הכל מלמעלה, כאילו, אני לא יודעת אם הם יתקפו אותי על מה שאני אומרת, או מה הם יעשו, אבל... אין לי ברירה. בשלב מסוים, פשוט, אמרתי, אני משחררת הכל ויהיה מה שיהיה. כאילו, אם אני אמורה להישאר בחיים, אני אשאר בחיים, אם לא, אז לא. You know, it reminds me of what Rabbi Schneel Zaman Avlyadi taught famously, that a little bit of light expels a lot of darkness. So I think your light not only expelled some of the darkness there, but even permeated the darkness and uh, your interactions with those terrorists certainly reflect that. but if i may go into some of the details, how did they treat you with when it came to feeding you to כשהם you a place to sleep what were the conditions there אז יש הבדל משמעותי בין הבתים למנהרות. הייתי בכמה בתים ובכמה מנהרות. במנהרות הכל רטוב, כל הרצפה רטובה מעט תקרא מטפטף מים, אתה מקבל מזרון דק שהוא מסריח כי הכל מלא תחה ועובש, אתה לא מצליח לישון בגלל הסירחון אפילו. מאוד קשה להביא לשם אספקות של אוכל לתוך המנהרות. יש שם הרבה קינים ופשפשים ואנחנו כל היום התגרדנו, ויש ימים שאומרים לך היום אין אוכל. כאילו אין מה לעשות, אתה מקבל איזו קערה קטנה עם איזה פסטה או פיתה.

Other hostages, did you interact with them? You you mentioned that 16-year-old girl. Uh, how did they seem to you? How were your interactions with them all together? And what message did you bring to them? What did they bring to you? As ki So uh Pitom יש בחורה צעירה ויש גבר מבוגר שאחרי חודש התווסף לחבורה וכל אחד מאיתנו יש לו אמונות אחרות ודעות אחרות. היה, אז היה קצת קשה ליצור את החיבור הזה, אבל לאט לאט באמת עשינו הרבה שיחות ואני זוכרת ש... נגיד ניסיתי להקים את כולם לאיזשהו משחק, כי ביום הזה היו לי את האנרגיות לעשות את זה, ויום אחר מישהו אחר עשה את זה, והתחיל לספר בדיחות, וכל יום מישהו ניסה לתת משהו. יום אחד הוא גנב את האוכל, יום אחר הוא גונב את האוכל, כל פעם משמרות, ועשינו חלוקת תפקידים כזאת. וכשהפכנו למצב שאנחנו יותר ביחד, יותר קבוצה מגובשת, אז שמנו לב שה... המחבלים פחות מגיעים להציק לנו. כי הם, לעומתנו, הם לא אהבו אחד את השני. שמבחינתי זה היה נס מאוד גדול. כל אחד מהם ישב בפינה אחרת, הם לא תמיד רצו לדבר אחד עם השני. וכשאנחנו גם היינו כמוהם בהתחלה, אז הם כל הזמן באו להציק. וכשאנחנו הפכנו לקבוצה מגובשת, אז הם היו כזה יושבים, מסתכלים מהצד. לפעמים ניגשים, מנסים להפחיד ולהציק, רואים שזה לא עובד, אז הולכים. אז אני חושבת שמה ששמר עלינו, זה באמת שהיינו קבוצה מאוחדת, וכל אחד, לכל אחד היה אכפת מהאחר. אם מישהו היה רעב, לא, לא יכול להיות שהיינו משאירים אותו ככה. היינו עושים כל דבר אפשרי כדי להשיג לו אוכל. אם למישהו חסר בגד, אנחנו נוציא את הבגדים שלנו וניתן לו. ו, וזה מה ששמר על השפיות בסוף, למרות שגם היו ויכוחים בינינו, כי זה מצב של הישרדות, ולפעמים נגיד אנשים לא הסכימו אה, עם הגישה שלי, הם לא הסכימו עם הצורה שבה אני מדברת עם המחבלים, והם חשבו שאני מסכנת אותנו. או לא, לא הסכמנו אחד עם השני בהרבה דברים, ופה זה עניין של חיים ומוות, אז... So, you spoke about the interaction you had with the terrorists. You spoke about the interaction you had with other hostages. How about your interaction with the outside world? Did you know what was happening in Israel? Did you know about the thousands of Jews who were praying for you and other hostages and their release? ‫דיד יו נו אברט אוקטובר 7, ‫כל האבנטים, כל השגרם, ‫שקרו היום? ‫אני חושבת שהמזל שלי, שלא הבנתי בדיוק מה קרה, לא ידעתי בכמה קיבוצים הייתה המתקפה, לא ידעתי על המסיבה בנובה, על כל הפשעים שהיו שם, ואני חושבת שבגלל שלא ידעתי, אז... הייתה לי איזושהי תקווה, כאילו, לא, לא יכולתי לדמיין דברים כל כך גרועים. Um, מעבר לזה, אני זוכרת שבשבוע הראשון המחבלים אמרו לי שיש 100 חטופים. ואמרתי, אין סיכוי. 100? איך זה יכול להיות? זה יותר מדי. אחרי שבועיים הם אמרו לי, זה לא 100, זה 200. אז אמרתי, טוב, אז הם משקרים לי, איך זה קפץ מ-100 ל-200? לא האמנתי, לא ידעתי את המספר המדויק. מדי פעם ראיתי שם טלוויזיה, אבל הראו כל הזמן מה קורה בעזה, ולא מה בישראל. אבל אני כל הזמן הרגשתי ש... כאילו, הרגשתי שקוראים לי ניסים, וכל הזמן שאלתי את עצמי, אלוהים, איך זה קורה? איך זה קורה? אז... אני כן חושבת שהרגשתי את כל מה שהאנשים עושים, ואת כל התפילות, וכל אחד תרם בדרכו שלו. אני כן חושבת שהרגשתי את זה, ומה שמאוד ריגש אותי זה שיום אחד אחד המחבלים קרא לי לטלוויזיה, ובדרך כלל הוא רצה להראות לי מה, מה ישראל עושה בעזה, או להראות לי שהם פוצצו איזה טנק של חיילים שלנו. אבל באותו יום מה שראיתי זה את כיכר החטופים בתל אביב. וראיתי עשרות אלפי אנשים, פשוט נראה שכולם יצאו החוצה, וכולם מחזיקים שלטים שלנו, ואני ממש רואה חרדים וחילונים, ואת כל הסוגים, וכולם רוצים להחזיר אותנו הביתה. ואני זוכרת שמאוד התרגשתי לראות את זה, כי מה שזכרתי לפני השביעי באוקטובר, זה היה אה, פילוג מאוד גדול בעם שלנו. אבל מה שעוד יותר הפתיע אותי זה שאחד המחבלים אמר, כשכל היהוד ביחד, כמו זה, זה חזק, חזק, חזק. וכששמעתי את זה, אני... הייתה לי תקווה שאולי זאת המטרה של המלחמה הזאת. להפוך את... כאילו, ליצור אחדות בעם היהודי. כי משפט אחר כך הוא אמר, אנחנו צריכים לחכות בסבלנות. ואז יהיה בלאגן בלאגן. אז אני חושבת שהם מכירים אותנו הרבה יותר טוב ממה שאנחנו חושבים, ובמקרה של פילוג זה פשוט האור הירוק שלהם להיכנס ולתקוף. כשהוא מודיע במהלך, לא יכול לעשות אותנו. על קצת פרסונלית, אתה יודעת שסאשה, יפה שלך, היה קדנפט בגלל לא. ואז השבע באוקטובר, אני לא ידעתי מה קרה לו בשבע באוקטובר, וכשהגעתי לשבי כל פעם, חיפשתי תשובות, כל חטוף חדש ש... שפגשתי, שאלתי אותו אם הוא ראה את סשה, כל מחבל חדש שהגיע לקבוצה, שאלתי האם הוא מכיר את הוויל, טוויל, טוויל ג'מיל, ג'מיל, שזה גבוה גבוה ויפה יפה, <אח> הוא אמר, לא, אין לנו פה דבר כזה. וחשבתי שאולי איכשהו נשאר בארץ. Before I get to your release, your miraculous release, can you tell us about the psalm, psalm 27, if I'm not mistaken, that kept you strong, not just during captivity, but also beforehand. אז בעצם חצי שנה בערך לפני השבי, הרגשתי, ש... הרגשתי שמשהו רע עומד לקרות לי, ולא ידעתי למה אני מרגישה ככה. זאת אומרת, לא... לא קרה לי משהו שאמור לתת לי את התחושה הזאת. הכל היה כרגיל. וכשראיתי ששום דבר לא קורה לי, זאת אומרת, הזמן עובר, שום דבר לא קורה, נכנסתי לחרדות, והתחלתי להימנע מלעשות דברים מסוכנים. אם, אני זוכרת שפעם אחת רצה כדור פורח, הוא עושה לי בואי נעשה כדור פורח, בואי נעשה צניחה חופשית. אני אומרת לו, לא, אין סיכוי, אני לא עושה את הדברים האלה. כשעבר הזמן ושום דבר לא קרה, חשבתי שאולי, אולי מתפתחת לי איזה מחלה בגוף, שאתה הולך לרופא ואומר לך, זהו, זה מאוחר מדי. החלטתי ללכת לעשות בדיקות, עשיתי בדיקות אצל הרבה רופאים. ואחד באמת מצא משהו. אבל הוא אמר לי, אל תדאגי, זה לא עד כדי כך מסוכן כמו שאת חושבת. אני לא האמנתי לו, אני כבר ידעתי שזהו, זה, זה משהו כל כך נורא שכנראה רק אלוהים יוכל לשמור עליי, להציל אותי. ובגלל זה החלטתי להתפלל פעם ראשונה בחיים. חיפשתי איזשהו פרק לרפואה שלמה, פרק בתהילים. התייעצתי עם כל מיני בנות חרדיות שעובדות איתי, ואף אחד לא ידע מה, איזה פרק קוראים במצב כזה. אני זוכרת שיום אחד נכנסתי לאינסטגרם. סתם דפדפתי בין הסטורים, ופתאום קופצת לי פרסומת עם פרק בתהילים, פרק כ"ז. כתוב שמי שקורא את זה במשך 30 יום, הוא יהיה בריא ויהיו לו ניסים ונפלאות. אני אומרת, טוב, זה בדיוק מה שחיפשתי. מאותו יום אני קוראת את הפרק הזה, כל יום, במשך 30 יום. היום האחרון זה השביעי באוקטובר. לאט-לאט, תוך שאני אומרת את זה, אני זוכרת את הפרק בעל פה איכשהו, למרות שאני אף פעם לא זוכרת שום דבר בעל פה. ואני שמה לב גם שהפרק לא קשור לרפואה שלמה, שהוא קשור למלחמה, ואלוהים תציל אותי מהאויבים שלי, ואפילו המילה חמאס מופיעה שם. אני כל הזמן שואלת את עצמי למה אני מתפללת את זה. כאילו, מאיזה מלחמה אני מתפללת להינצל? בשביעי באוקטובר אני מבינה את המשמעות של הפרק הזה, ובזמן שאני שומעת את המחבלים בחוץ, אני פשוט מתפללת את זה שוב ושוב ושוב ושוב. ואני אומרת, אין סיכוי ש... שזה סתם נשלח אליי. אין סיכוי. וכל הזמן בשבי, אני אומרת את זה בכל יום ובכל מקום חדש שאני מגיעה אליו. אני אומרת הפרק כי אני מרגישה שאולי זה ישמור עליי. You said thank you to Hashem. נכון. Every day for teaching you the psalm in the most intuitive way. I know you had two other thank yous that you said every single day in captivity to Hashem. Can you share that with us? אמרתי, תודה אלוהים ששלחת אותי למקום הזה. כי אני מרגישה את כל הכוח שנתת לי, ואני יודעת איך להשתמש בזה כדי לשמור על עצמי ולעזור לחטופים האחרים. ותודה אלוהים על כל המלאכים ששלחת אליי לגיהנום. וואו. והם פרוטקטו אותך, אלה אנגלים. הם פרוטקטו אותך בתוך 55 דקות הקריטיביות כל הזמן לגבי הרגישה שלכם. let's speak about your release did you you know ahead of time that אז ידעתי שיש עסקה, והבחורה בת ה-16 שהייתה איתי שוחררה שלושה ימים לפניי. אני זוכרת שאמרו לי, את יוצאת מחר, את ואת יוצאות ביחד, כאילו שאני ויוצאות. ואז אחד המחבלים אמר, לא, לא, היא לא מתחת לשמונה עשרה, כי שחררו רק ילדים. ואני בת שלושים. אז uh, הוא אמר, טוב, בעצם את לא. וביום של השחרור שלי, אחד המחבלים אמר לי, כנראה שעוד עשר דקות את הולכת הביתה. זה תשעים אחוז. לא האמנתי לו. תשעים אחוז אני שומעת כל יום. אבל uh, פתאום ראיתי מישהו ממש מוכר. <מת> מישהו מאוד בכיר שם, בחמאס, הוא בא לקחת אותי. ברגע שראיתי אותו הבנתי שכנראה אני חוזרת לארץ. אני לא ידעתי איך להגיב לזה אפילו. זאת אומרת, מבחינתי, מאז השבע באוקטובר הכל זה כמו, כמו סיוט כזה, כמו דבר לא מציאותי. אז לא, לא הרגשתי שמחה או עצב, לא הרגשתי כלום, לא, לא ידעתי אם זה אמיתי כל כך. אבל כל החטופים באו להיפרד ממני, כל החטופים שעדיין נותרו שם, והם היו כולם עם דמעות, ואמרתי להם, מה, מה אתם בוכים? אז מחר אני אראה אתכם בארץ, מחר אתם תשתחררו, לא יכול להיות שיוציאו חלק וחלק ישאירו בפנים. אני חושבת שלא תיארנו לעצמנו ש... שנגיע למצב הזה. יש שם אנשים ש... סובלים ממש, זה פשוט סיוט, כל יום שם זה סיוט. ו וזה... כל המחשבות על המשפחה וכל המחשבות על מי שחי ואולי לא חי. והייתי צריכה לעזוב אותם שם ולצאת החוצה. ובסוף הגעתי פה בארץ לבית חולים, והודיעו לי שכל המשפחה מחכה לראות אותי, ולא ציינו את סשה. אז שאלתי, מה, מה קרה? ואז אמרו לי שאבא שלו נרצח בשבע באוקטובר, שמצאו את הגופה שלו בדרך לעזה, ושסשה מוגדר חטוף. אז אמא, לא, אני לא יודעת אם הייתי כל כך שמחה <laughs> מהשחרור. שמחתי לראות את המשפחה, כן. Hmm. And ever since, we're praying together with you wholeheartedly that Sasha Alexander Ben Lena, the son of Lena, should be released in good physical and emotional health. I want to wrap this up with asking maybe some foundational questions. And I want to speak about the faith that you have in God and whether that changed because of captivity for the better or for the worse. And if yes, how exactly did it change? אני חושבת שתמיד הייתי בן אדם מאמין, למרות שלא התפללתי כל כך. תמיד ידעתי שיש אלוהים שהוא מנהל את העולם. אני חושבת שמה שהרגשתי בעקבות התפילה הזאת שנשלחה אליי זה פשוט מאמת. את כל התחושות שלי שיש אלוהים. החלטתי לשמור שבת גם. ממש החלטתי את זה בשבע באוקטובר, בזמן שהמחבלים פרצו את הדלת. אמרתי, אלוהים, אני אשמור שבת, אני אשמור שבת. לא יודעת למה זה מה שהחלטתי, <laughs> אבל אני שומרת שבת היום. אבל האמת שבדרך לעזה, כשכולם באו להרביץ לי, אמרתי, אלוהים, אני אחזור בתשובה, אני אחזור בתשובה. ואז אמרתי, לא, אני לא. אז אם אתה רוצה להרוג אותי, תהרוג אותי. <laughs> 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 אז um, אני שומרת שבת גם. אני חושבת שתמיד הייתה לי את האמונה. יכול להיות שהיא התחזקה יותר. having been in Gaza, facing the face of evil itself. What is the message? אז uh, התחושה שלי, גם בשבי וגם מאז שיצאתי משם, זה שאחדות עם ישראל, זה הדבר שהכי הכי יכול לחזק אותנו וזאת ההגנה היחידה שתהיה לנו. זאת אומרת, בשבע באוקטובר, למרות שיש בארץ צבא ושב"כ ויש את כל הדברים, לא הייתה אחדות. וקרה דבר שהוא פשוט לא יאומן. כאילו, אף אחד לא יודע איך זה קרה. אבל האויבים שלנו כל הזמן עוקבים אחרי הרשתות החברתיות, ואני ראיתי את זה, אני מדברת מתוך השבי, והם מחפשים את ההודעות שנאה, והם מתעדים, אם אני רוצה לדעת מה... מה קרה היום בארץ? כל הדברים שכוללים שנאה ואלימות, אני נכנסת לטלגרם של חמאס והם מסכמים כבר את הכל. אז הם עוקבים אחרינו, ואם אנחנו לא נדע לחיות ביחד, כי לפעמים נראה שאנחנו האויבים הכי גדולים של עצמנו, אם לא נדע לחיות ביחד, אני פשוט חושבת שהם יבואו שוב ושוב ויהיה להם את הביטחון לעשות את זה כל פעם מחדש. לצערי, אנשים בארץ לא כל כך, לא כל כך מבינים את זה, וגם לא כל כך מאמינים באחדות. והם חושבים שאחדות זה אומר שכולנו צריכים לחשוב אותו דבר, ולהיות עם אותן דעות פוליטיות, וכמובן שזה דבר שאף פעם לא יקרה, אבל בעיניי אחדות זה פשוט לעזור לכל אחד מבני העם שלנו שנמצא בצרה, זה לא משנה מי הוא ומה הוא חושב, וצריך... להפוך את העולם בשביל לעזור להם, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו גם בשביל כל החטופים ובשביל כל חיילים. Absolutely. We can have many disagreements, but we have to have one heart. And you epitomized that, Sapir, and if I may conclude by reminding you that which you know, that your name, Sapir, means light. Because you are indeed such a light in this dark world. You were a light that illuminated so brightly in the darkest of places and your light continues to illuminate and i will conclude with what rabbi levit chakobertich once said that when it is cold in the world there are two ways to become warm one way is to wear a coat the other way is to ignite a fire wear a coat and you will only have warmed yourself ignite a fire and you will have warmed not just yourself, but everyone around you. In many ways, you ignited that sapir, that light, that fire. And I hope that everyone that listens to this also ignites their fire, and then our fires will join together, fires that expel this darkness. And please God, that fire will indeed triumph. Thank you so much. The Rohr Jewish Learning Institute has the largest collection of Jewish media online. Hit subscribe for more.